תקופה ארוכה אני מנסה לקדם את העסק שלי עצמאית, לבד, קצת ללא הצלחה. זה לא המקצוע שלי, אני פחות טוב בזה. החלטתי לקחת את עצמי בידיים ואת העסק שלי ולתת אותו לשיווק אצל אלעד, לאוד מדיה. הציץ בפייסבוק שלי, ראה שיש לי 2 עמודים, שהמליץ לי מאוד למזג אותם, לסדר לי את העמוד, למחוק את מה שלא רלוונטי. מתחילת הפעילות של הדף, אלעד התחיל להעלות פוסטים מגוונים, ממוקדים, שמדברים עסקית, שמדברים לקהל היעד שלי. כבר התחילו לעלות לקוחות שהיו לי בעבר. זה יצר עשייה שהיא קצת מאחורי הקלעים, פתאום קיבלתי איכשהו הפניות, השם שלי הוזכר, שיתופים של פוסטים שהוא העלה. נראה הרבה יותר מקצועי, הרבה יותר טוב. העסק עובד גם שאני בצילומים. נכון, אני משקיע כסף בשיווק, אבל בסופו של דבר זה מראה תוצאות וזה מביא לי עבודה.